לא. תחזיר לי אותו! למה, מה יקרה לי? הכדור שלי. הכדור שלי! אנחנו מוצאים את השם, לא צריך הרדמה היום. רגע, שנייה, אוי, עידו, תקשיב, אני חייב לזוז. לא! קבעתי עכשיו משחק בפלייסטיישן, אז תקשיב, יש את הצבא, אתה תמשיך למשוך, אני כבר התחלתי. נראה לך! בסדר, ואחר כך תתפור אותו. הוא לא יודע כלום! תסתכל! יהיה בסדר, אל תדאג, יהיה בסדר. לא יודע כלום! תסתכל חזק ויהיה בסדר, ביי. אני כאן כבר יומיים, אין לך מה לדאוג. איפה הוא? מי המדור? אני? בוא בבקשה. שכב, תרגיש בנוח, אל תדאג. פשוט, הכל יהיה בסדר. דוקטור, אף פעם לא קשרו אותי במרפאה. אין לך מה לדאוג, הכל יהיה. אוקיי, בוא נראה. דוקטור, כפרה, אני בלי זריקות, אתה מבין? בלי זריקות. אף פעם לא קשרו אותי לכיסא, מה כל הסיפור? בטיפול שאתה הולך לקבל, אל תצטרך להיות קשור. מה? מה קורה, אחינו? זה אתה! לא, זאת סבתא שלי. נשבע לך, אני מצטער, נשבע לך. כן, אני בטוח שעכשיו אתה מצטער. בוא נראה מה אתה צריך לעבור היום. ללא הרדמה לבקשת הלקוח, השחרת שיניים, טימות בכל הפה, התעללות בלקוח, עקירה בכאבים מרובים, והשתלת שיניים כטובות של זקנים. לא! טוב, בוא נתחיל. לא, דוקטור, אני פונה ללב שלך. אז קטן יושב פה, ומאוד רוצה זריקה. אבל אתה ביקשת בלי זריקה. שולה, תבטלי להם את כל התורים. נראה לי שזה ייקח לי פה עוד כמה שעות. אוי, לא. זה לא איכה בכלל! מעניין כמה אפיית השיניים תיתן לך על שם הזאת. וכמה אפיית השיניים תיתן לך על השם הזאת? אוי, כמה שאתה יפה, חביבי. אתה גם גיבור. קח סוכריה פשוט. קח את החשבונית. כולם 100,000 שקל. מה? איך היה? תדע לך? היה מצוין.